מסכת עבודה זרה דף סמך ה עמוד א. אנחנו נתחיל בדף סמך ד למטה, עמוד ב' למטה. רבי יהודה שדר לקורבנה לאבידרנה. רבי יהודה הלך שלח מתנה למקן שנקרא אבידרנה, זה שם של הבן אדם, ביום עידה, ביום החג שלו, בקריסמס. אמר רבי יהודה, ידענה בי, זה לא פלח לעבודת כוכבים. אני יודע שהוא לא עובד עבודה זרה. אמר לרב יוסף והתניה, איזה הוגר תושב, כל שקיבל עליו בפני שלושה חברים שלא לעבוד עבודת כוכבים. אז מה זה גר תושב? הכוונה, אנחנו מבינים, שאתה יכול להתעסק איתו שהוא נאמן, זה אם קיבל על עצמו בפני שלושה, לא קיבל בפני שלושה, לך תאמין לו שהוא לא עובד עבודה זרה. אומרת הגמרא, כי תניה היא להחיותו. מה שאנחנו אמרנו שצריך באמת, אם אתה יודע שהוא לא עובד עבודה זרה, מספיק. אבל אם אתה רוצה להחיות אותו, אז אתה צריך לפרנס אותו, וכן על זה הדרך, זה רק אם הוא קיבל על עצמו לפני שלושה אנשים. שואלת הגמרא, ואמר רבא בר בר חנה אמר יוחנן, גר תושב שעברו עליו י' ב' חודש ולא מעל, הרי הוא כמין שבעובדי כוכבים. אם גר תושב, והעניין הוא כאן, אומרים הראשונים שמדובר כאן בגר תושב שהוא רצה להתגייר, ואחרי 12 חודש הוא לא מעל, אז הוא כמו מין שבעובדי כוכבים, הכוונה יותר חמור מכולם, כי בטח הוא חזר בו לגמרי, חזר לגמרי, מהתם כאילו שקיבל עליו למול ולא מעל, הכוונה שם הוא רצה להתגייר ולא התגייר, אבל אם הוא בן אדם, יש הרבה גרי תושב, יש בסיאטל וושינגטון, קבוצה של אנשים, נוח קיץ, שהם חסידי נוח מה שנקרא, והם תלמידי חכמים בשעת מזנונח, ושאלנו אותה פעם אחת, למה אתם לא מתגיירים? הוא ממש יודע, רמב"ן, רלב"ג. אתה אומר, אני לא חייב להתגייר, מה אתה רוצה? אמרת הגמרא, רבא, אמתי לקורבן אל בר שישך ביום אדם. רבא הביא מתנה לבר שישך ביום החג שלו. אמר, ידענה בדלא פלח לעבודת כוכבים. אני יודע שהוא לא עובד עבודה זרה. אזל, הלך לבקר אותו, אשכחי דיאטיב עד צווארי בוורדה, הכוונה, ישב באמבטיה של ורדים עד צווארו, וקיימן זונות ערומות כמה, והיו שם חתיכת איסורי עומדים לבניו. מה? מה הרב עשה שם? אמר לי, איתנחו כאי גמנה לאלמה דיאטי? אומר לו, השתבח שמו לעד, תגיד לי, בגן עדן, יש לכם דבר כזה או אין לכם דבר כזה? זה כמו הבני דודנו, שבעים בתולות, הבתולה בת 70, אתה יודע, לך תדע מה ההבדל. אמר לדידן עדיף עטפי, אומר לה, אצלנו זה עדיף מה שיהיה לנו, למה? מהי. אמר לתפי מהי? מה, יותר מזה? אמר לה, מי עבד? וכי יכול להיות יותר מזה? אמר לה, אתו ניקה עלייך ונמתת המלכות. אנא לא תאבן לנו מחת המלכות, מכיוון שאין לנו אימת המלכות. מסביר על זה הרן שהכוונה היא כזאת, שאנחנו מקבלים על עצמנו את, מורה, את, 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 את העול של הקדוש ברוך הוא, אז אין לנו את המורה של המלכות. אבל בן אדם שבשבילו צריך להיזהר מהחוק. אנחנו לא צריכים להיזהר מהחוק, אנחנו רצים אחרי החוק, רצים אחרי ההלכות. אז אין לנו אימת המלכות. אבל אצלהם, מה הוא עושה? אחד בשתיים בלילה, רואה אין המכוניות, יעבור באור אדום, למה לא? אתה מבין? זה לא... אצלנו אין דבר כזה, בשתיים בלילה לאכול חזיר, אנחנו לא יכולים לאכול חזיר, למה? כי אנחנו קיבלנו עצמנו עוד תורה. אז לנו אין אימת מלכות, לכם יש אימת מלכות. אמר לענן, מי אמה אימתה דמלכותא איכא עליי? הוא אומר, איזה אימת מלכות יש עליי? אני יושב עכשיו, המלך נמצא באיזה מקום אחר, מה לי ולא? עד יתווה, עד שהם התיישבו, עד תאו פריסטקה דמלכה, הגיע מכתב מהמלך, אמר לי, קום כבא אלך מלכה, קום, המלך צריך אותך. כי נפיק ואזיל, שהוא קם ללכת, אמר לו בר ששך לרבה, עינה דבאי למחזי לכו בישותא תיפקה. הוא אומר, כל הכבוד לכם, אני רואה שהקדוש ברוך הוא ממלא את כל תאוותכם, אז כל עין שרוצה לראות ברעתכם, תיפקה. אומרת הגמרא, אמר לרבה, אמן, אמר לו רבה, אמן, פקה עינה דבר ששך, ואותו העין שלו פקעה. מסביר הזה המהר"ל, למה, מה קרה כאן? הוא אומר, הוא רצה, באמת הפשט הפשוט הוא שכל גוי חורש רע עלינו, אין מה לעשות, זה דבר טבעי, גוי נורמלי, לא אוהב אותנו. הוא רצה לנקות הלב שלו. אמר לא, דבר יותר מזה, הוא אמר יותר מזה, הוא אמר, הוא רצה להכניס את היסוד, וכמו שנראה לכמן, של ההנאות העולם הזה, שזה השיא של השיאים בעם ישראל, וזה בן אדם שדורש רע לעם ישראל. אפילו שהוא התכוון לטובה בעצם, הוא התכוון לטובה, ואנחנו נראה עוד רגע. אמר לרב, האמן פקע, הנה דבר שלך. אמר הפאפי, והיא באה אלה למימר, למימר, למהייקרא. היית יכול להגיד לו מפסוק אחר, שימו לב, היית אומר לו פסוק היה מקבל את זה. בנות מלאכים ביקרותיך, נצווה שגל אלי מנחה בכתם אופיר. הכוונה היא כזאת, תגיד את הפסוק הזה של העתיד לבוא, בנות מלאכים יבואו וישרתו אותך.
אז הפשט הפשוט הוא, ריבונו של עולם, מי יצא צריך? אתה הולך עם אנשים מאוד זולים, אנחנו אנשים שישרתו אותנו, הנסיכות שישרתו אותנו יהיו נשים ברמה, אבל יותר מזה, אומר בעל העיון יעקב, אומר שתראה מה זה, לעתיד לבוא, הם בנות מלכים שהם היה להם את כל ההנאות של העולם הזה, הם יראו שההנאה יותר גדולה זה לשרת אותנו. אז תבינו שהם יבינו שיש דבר כזה עוצמה של ההנאה רוחנית, שאין את זה במקסימום שאתה עושה. אמר רב נחמן בר יצחק, איבאיד אלה מימרלי, מאחה, היית צריך להגיד את זה מכאן, כתוב, עין לא ראתה אלוקים, זולתך יעשה למחכה לו, הכוונה היא כזאת, זה לא בר השגה, ובר שישך היה מקבל את זה, כי הגויים, כמו שראינו בגמרא בסנהדרין, היית אומר להם פסוקים, הם היו מקבלים את זה, כי הם היו אנשים ברמה, הם הבינו את העוצמה של התורה. ראינו במשנה, שכרו לעשות עמו מלאכה אחרת, ראינו ככה במשנה, שאם שכרת גוי לעשות עמו מלאכה אחרת, אז התחיל המשנה בתחילת הפרק, בדף סמך א' עמוד א', סליחה, סמך ב' עמוד א', טעות שנייה בחיים שלי, או שלישית, שוכר את הפועל לעשות עמו ביין עשר שכרו עשור, אבל אם שכר אותו לעשות עמו מלאכה אחרת, אז בזה, גם אם הוא אמר לו תעביר לי חבית של יין עשר, אז שכרו מותר. רש"י במשנה לכאורה אמר, שהגוי שכר אותו כדי שיעביר סטנדרים. בסוף הוא אמר לו, תעביר, כל היין עשר גם מותר. איך רש"י בלשון אומר ככה? שכרו לעשות עמו מלאכה אחרת במשנה, כל שכרו מותר, דאף על גב דאגרא דייב לא משום מלאכה אחרת היא. הכוונה, הוא נתן לו, השכר שהוא נתן לו זה לא משום מלאכה אחרת, בכל אופן אנחנו אומרים שזה יהיה מותר שהוא יתכוון לזה. מה שרש"י אמר זה רק אליבא דאב אם יש לגמרא, נראה מסקנת הגמרא זה שונה לגמרי. אומרת הגמרא, דאף על גב דלא אמר ללעיתותי ערב? לעיתותי ערב הכוונה, הוא באמת אמר לו, הגמרא מבינה עכשיו רגע. הוא שכר אותו להעביר סטנדרים. ואגב הוא אמר לו, תסחוב לעצמך חבית של יין עשר. אבל, משמע מכאן, שהוא אמר לו אפילו באמצע העבודה, ולא אמר לו ליתת ערב, ליתת ערב מסביר הזה רש"י, זה מדובר שכשגמר את העבודה שלו, בזכותו לקבל שכר פעולה, הגוי אמר לו, תעביר לי גם איזה חבית יין עשר, שאני יכול להגיד לו, לא רוצה, ואני עושה את זה בהתנדבות, מה שנקרא. אז זאת אומרת, דבר שלא ימנע ממני את השכר. אומרת הגמרא, ואף על גב דלא אמר לו ליתת ערב, והרמינו, והרי אנחנו ראינו בברייתא. בפרק ח' כאן אצלנו, הסוחר את הפועל ולעיתות הערב אמר לו, חבר חבית של יין נסך ממקום למקום, שכרו מותר, דווקא בן אדם שסוחר את הפועל ולעיתות הערב, הכוונה שנגמרה מלאכתו, אמר לו, תעביר חבית של המסך, שכרו מותר, אז תמה דה אמר ללעיתות הערב, אין כולי יומה, לא, דווקא אם הוא אמר לו ללעיתות הערב בזמן שהוא כבר גמר את מלאכתו אצלו, רק אז שכרו מותר, אבל אם הוא היה באמצע הזמן של שכרו, אז אין הכינה משכרו אסור. אומרת הגמרא, אמר אביי קיתנא נמי מתניתין דאמר ליתות ערב. אומר אביי תירוץ ראשון, אין הכי נמי, מדובר שהמשנה שלנו, מדובר שהוא עשה את זה בסוף היום ולא באמצע היום. הכוונה שכבר הייתה עבודה שלו. אומרת הגמרא, רבה אמר לו קשיא, באמת אין בעיה. הדה אמר להעביר לי 100 חביות ב-100 פרוטות. הדה אמר להעביר לי חבית חבית בפרוטה. הכוונה היא כזאת, אתה תעביר לי את כל החביות האלה ב-100 דולר. אז זאת אומרת, עד שאני לא מעביר לך את כל החביות, אתה לא מקבל את המעדור, לא מקבל את העבודה. אז אומרת, החבית של יין נסך הזה, זה חלק מהעבודה. אז אם כן, אז אסור כל שכרו. אבל אם הוא אמר לו, כל חבית שאתה מעביר זה דולר. אז הוא יעביר 99 חביות, ואת החבית המאה שזה היין נסך, או שיעביר את זה ולא ייקח כסף, או שיעביר את זה ויזרוק את הכסף לים המלח, כי באמת הוא לא יכול ליהנות. שכרו מותר, אבל כל שאר שכרו. אבל אין הכי נמי השכר של החבית הזאת, יעלי בדשתת רבה? אז אין הכינה מזה אסור. והתניה, מה? יכול להבליע אותו? לא, לא, אין להבליע אותו. את זה לוקחים ולא ידבק בידך מאומן החרם. והתניה יש לנו כאן בניחותה. הסוחר את הפועל ואמר לו, עבר לי 100 חביות ב-100 פרוטות. ונמצאת חבית של יין נסך ביניהם, שכרו אסור. הנה ראינו את הבית המפורש שכותב. 100 חביות ב-100 פרוטות, הכוונה, כל החדר ב-100 דולר. ותפנה לי את זה, חבית יין נסך ביניהם, כל השכר שלו עשו, כי יש כאן שכר גם על היין נסך, כי אם אתה לא תיקח את החבית של יין נסך הזה, הוא יכול לבטל לך את כל השכר. אבל חבית בפרוטה, ונמצאת חבית של יין נסך ביניהם, אם הוא אמר כל חבית אתה מקבל על זה 100 דולר, אומרת הגמרא, שכרו מותר, וכמו שרבא אמר, מה הכוונה שכרו מותר? הכוונה לבר מאותו שכר של החבית של יין נסך. ראינו במשנה שלנו, הסוחר את החמור להביא עליה יין נסך, שכרו אסור. אבל אם הוא שכר אותו לרכוב, אז הוא שם הזה את הלגינו של יין נסך, שכרו מותר. אומרת הגמרא, אתו למה לי? למה? היינו רשע. אומרת הגמרא, מחילה אותו דבר. כמו שאנחנו אמרנו, בן אדם שסוחר פועל. והפועל הזה, אם הוא אומר לו,
על יין נסך זה אסור, ואם אמר לו על כל שאר הדברים חוץ מיין נסך, אז זה יהיה מותר ביין נסך, מה, אז זאת אומרת, חוץ מהשכר הזה. אומרת הגמרא, היינו ראשם, אומרת הגמרא, סיפה הצליח אליה. באמת אנחנו צריכים את זה, באמת הסוחר את החמור, כדי להביא עליו יין נסך סחורה אסור, זה ראינו בראשם. אומרת הגמרא, צריך את הסיפה, שכרה לשב עליה, אף על פי שהניח עובד כוכבים לגינו עליה, שכרו מותר. זאת אומרת שאם הוא שכר אותו לשב עליה, אז אף על פי שהגו הניח את לגינו, ולגינו זה הכוונה כד שיש שם יין נסך, אומרת הגמרא, שכרו מותר. שואלת הגמרא מיד, למה עוד לגין? לאו דרכי ולאותווה? סליחה? כשהגוי שוכר ממך את החמור, בעצם זה כמו מונית, אז הוא גם מביא את המזוודה שלו איתו, גם צריך להביא את הלגינו, אז זה כלול בסחירות, אז אתה נהנה כאן מיין נסך, והרמינו, והרי אנחנו ראינו, הסוחר את החמור, סוחר מניח עליו כסותו ולגנייתו ומזונותיו של אותו הדרך. הכוונה היא כזאת, הרי יש כאן חמור, שהחמור צריך לסחוב את הסוחר, וצריך גם לסחוב מסעות, את האוכל ואת הציד. אז הסוחר, זה שסוחר את החמור, יכול לקחת את כל העם, כסותו, לגינתו, הכוונת השתייה שלו, ומזונותיו, את האוכל של אותו הדרך. אפילו שלושה ימים, את כל האוכל של שלושה ימים. מכאן ואילך, חמר מעכב עליו. אם הוא רוצה יותר מזה, להניח עוד אקסטרה, החמר אמר לו, עד כאן, החמר שלי לא יכול לסחוב יותר מדי. אבל חמר מניח עליו שעורים ותבן מזונותיו של אותו היום. החמר יכול להניח עליו רק מזונות של אותו יום, לא של כל המסע, רק של יום אחד. אומרת הגמרא, מכאן ואילך, סוחר מעכב עליו. סוחר אומר, סליחה, אל תניח יותר כי אני רוצה שהחמור ילך יותר מהר. אומרת הגמרא, אז אם כן, אתה רואה לי מכאן בפירוש, שגוי שסוחר לך את החמור, כלול בזה גם כן, לשים לגין של יין נסך. אם כן, אז ברגע שאתה מקבל את השכר, אתה מקבל שכר גם כן של יין נסך. אמר הבא, יעני דלגין דינה הוא לאותיבה. מי האילו מטיבלה, מי אמרין אלה נקי לאגרא דלגינתו. הכוונה היא כזאת, היא נכון, שהגוי זכותו לשים חבית של יין, קט של יין, של היום, לא, של שלושה ימים, של האוכל, של שלושה ימים, יכול לשים את זה, אבל מה אם הגוי יבוא ויגיד, תראה, נחתך סמונית אומר, שמע, אני לא מביא איתי ציוד, לא הבאת איתי את הצקית של גלפס, מה, לא מוריד לך את המחיר, אתה סוחר את החמור, כמו שהוא, תביא את זה עם הלגין, בלי הלגין, אתה עדיין תשלם, אז זאת אומרת, אז בעצם זה לא, אתה לא משלם, אתה לא מרוויח על הלגין בדווקא. שואלת הגמרא, איך ידע מי? איך מדובר כאן? והכוונה היא כזאת, מסביר הזה רש"י, למה הסוחר יכול לשים מזונות של כל המסע אפילו שלושה ימים? והחמר, זה הנהג מונית, יכול לשים רק של יום אחד. שואלת הגמרא, איך ידע מי? איד השכיח למזבן, חמר למה להקל? אם הם הולכים כל הזמן בדרך, בתוך ערים והכל, יכולים לקנות, אז גם החמור יגיד לו, אלו, אל תמיס על החמור, נגמור את היום, תקנה, במלון שנהיה, תקנה. ואידה לא שייך למזמן, לא שייך לקנות, סוחר נמי לא לעכב, אומר, גם הסוחר לא יעכב את זה, אמר רב פאפה, לא צריכה דשכיח למיתח ולמזבן מעונה לעונה. הכוונה, בכל חניון יש אפשרות לקנות. אומרת הגמרא, חמר דדרכי למיתח ולמזבן, סוחר לאו דרכי למיתח ולמזבן. הכוונה היא כזאת, החמר, נהג מונית, הוא רגיל, ייכנס, שותה בלו, אקסל, רדבול, הוא יודע איפה שכל החנויות, אבל הסוחר, זה שמגיע ממקום למקום, הוא יודע, זה האוכל שלי, לא יותר מזה. אני אתחיל לחפש סופרמרקטים שפתוחים. אומרת הגמרא, עבור עד הרב, אחא ברי דרב איקא, הבא שפיך לו חמרה לעובדי כוכבים. אבא של רב אחא ברי דרב איקא. איך קראו לו? איך קראו לאבא של רב אחא ברי דרב איקא? רב איקא. אבא של רב אחא. אבא של רב אחא, הבן של רב איקא. אז זאת אומרת, הוא איקא, הוא אבא של רב אחא, הבן של רב איקא. אומרת הגמרא, אבו עד רב אחא ברי דרב איקא. הוה שפיך לו חמרה לעובדי כוכבים. יש דין, יש בדרך כלל זה הולך ככה. הגמרא בסדר בוא מציע אומרת שהסוחר החנווני מרוויח פעמיים. דבר ראשון, הוא קונה חבית של יין, והוא מקבל, הוא קונה חבית עם 20 ליטר, 100 ליטר יין, אז הוא מקבל את כל ה-100 ליטר. והפוס הוא מרוויח, יש לו חבית חינם הוא מקבל. עכשיו, הוא הולך, מוכר קוס לכולם, נשאר בסוף עם החבית, וגם את החבית הוא יכול למכור. אותו דבר גם כן כאן, אותו רב איקה, הוא היה מוכר לגויים יין, שופך להם את היין, ומשאיר את החביות, אבא מישהו היה צריך באמת, כי הם קונים את זה בחביות, אז הוא היה צריך לתאם את כל החבית, אבל מה הוא היה עושה? שפך לו חמר לעובדי כוכבים, ואזיל מעבר לו מעברה. הוא היה מעביר אותם את הנהר, ויהב לגולפה באגרה. הם היו אומרים לו, אתה יודע מה? תשפוך לנו את היין, את החביות
תיקח את זה, אבל בסך שאתה מעביר אותנו את הנער. אומרת הגמרא, למה לשפוך? כאילו, מה זה לשפוך? לא, להעביר את זה לכלים שלהם. הם בעצם מוותרים, הוא מרוויח את החביות, הוא מעביר אותה בחינה. אומרת הגמרא, אמרו לה לאביי, אמרו לה אביי, מחילה מכבוד הרב, איך הוא בכלל מוזג להם יין? הוא מוזג להם יין נסך. אמר לה, כי קטר ביתר הקטר, מה אתה רוצים? הוא תורח, תורח ביתר. למה? הוא שופך להם לתוך החביות שלהם, אין שם יין נסך. אומרת הגמרא, והר רוצה בקיומו, אומרת בלא נצטר או זיקה, הכוונה שברגע שאתה מוזג את זה לחביות שלהם, זה נהפך להיות יין נסך. ועכשיו אתה רוצה שהחביות יישארו שלמים שלהם, למה? כי אם החביות שלהם יסתקו, הם יגידו, טוב, תביא לנו בבקשה את החביות ששפכת לנו עכשיו. אומרת הגמרא, דמטנה בעדיו, הכוונה, הם היו עושים תנאי מפורש שהם לא מקבלים כסף על החביות? שהם לא מקבלים את החביות בחזרה. אינה דמייטו פריס דקי בעדיו. או שהם היו מביאים תמיד כלים איתם ביחד. שואלת הגמרא, ואקה מעביר לו מעברה, הרי מה עכשיו הוא מעביר להם יין נסך? הרי ברגע שזה מגיע לחביות שלהם והם לקחו את זה, זה יין נסך. אומר, דקטרח באיסורה, הוא מתורח בגופו באיסורה. אומרת הגמרא, דאמר לה למברויה מעיקורה. הכוונה שהוא היה אחראי להעברת הנער. אז מה הוא היה עושה? אז הוא היה אומר לספן, לספן תעביר אותו מראש, שיבוא הגויים האלה תעביר אותם. הנה מה, דנקית בקיטרה. הכוונה שהוא היה נותן להם כזה אישור, חותמת, קשר, שהם יכולים לעבור את הנהר, ולכן הוא לא טרח בעצמו בידיים שלו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בוא נראה את ההלכה רבותיי, מים אחרונים. חובה. נוכי שנגע ביין של ישראל להכעיס, כלומר שנוכי נגע ביין על מנת לאסור את היין של ישראל בשתייה, אין היין אסור בשתייה, ראינו את זה בתוספות, אתם זוכרים? ואפילו כשאין יודעים בידיעה ברורה שאנוכי נגע ביין של ישראל בכדי לאסור, אלא יש עומדן דעת מוכח, שזו הייתה כוונתו בנגיעתו, היין אינו נאסר בשתייה. למה? ברעיון, אין אדם עושה דבר שלו שלו, במיוחד בכוונתו להכעיס. בלבוש אומר, מכיוון שלא היה דעתו אלא להכעיס, אבל כנוגע בלבלו כוונת מגע, שבזה הגמרא אומרת שמותר אפילו בשתייה, כאשר נוכרי נגע ביינו של ישראל בכדי לאוסרו, יש לשתותו מיד בפני הנוכרי, כדי שידע שיינו של ישראל לא נאסר בנגיעה זו, ולא ירגיל עצמו בזה, וזה מה שאומר תוספות, אותו זקן שלקח ושתה את זה מיידי, כדי שהגו ידע, בכל פעם בא לגוע כמה שאתה רוצה, אנחנו שותים. מצינו בדברי הפוסקים שהביאו דעת המתירים את היין כמבואר, שיש השולים מסורים לאסור את היין. ועל פי זה כתוב שבהפסד מרובה בוודאי יש להתיר את היין, ואף בהפסד מועט המקל בזה לא הפסיד, אך בעל נפש יחמיר על עצמו ותבוא עליו ברכה. אומר הרמב״ם, גוי שנוגע בעינו של ישראל לאונסו, מותר למכור אותו יין לאותו עקום שאסרו לבדו. כפי שנתכוון זה עקום להזיקו ולאסרו, ינו, הרי זה כמי ששברו לו את סופו וחייב לשלם. ונמצא אדם מי שלוקח מנו דמי היזק ולא דמי המכירה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.